אני חורג ממנהגי, ואני רוצה לומר כמה מילים על ימי הנופש ובין הזמנים שבו עליו ולטויבו, ואני מרגיש כל שנה חובה לדבר את הדברים האלה. לא רק למאות האנשים שיושבים בבית מדרשנו כרגע, אלא גם לאלפים ששומעים את השיעורים האלה והשיעור הזה בכל מקום שהם. לצערנו הרב, בכל שנה ושנה בבין הזמנים בימי הנופש יש אסונות. בכל שנה ושנה, אסונות מיותרים. ואנחנו לא מספיק מקפידים על מצווה דיורייסה, חובה גמורה דיורייסה, ונשמרתם מאוד לנפשכם. הישום הלכו ושמור נפשכו מאוד. אמרו חז"ל בחולן דף טס, וזה מופיע בירושלמי במסכת רומס מ"ד עמוד א', חמירה סכנתא מאיסורה. להיכנס למקום סכנה יותר חמור מלאכול נבלס וטרפס. אנשים שלא יעלו על דעתם לעבור על שבוס דרבונה בשבס, או לאכול מאכל שיש עליו ספק איסור או הכשר לא ראוי, עוברים על איסור שחמור פי כמה כאשר הם נוהגים בהפקרות ולא שומרים על כללי הזהירות. ברוכס סמך בייז, ברוכס למד בייז עמוד בייז, חזל מספרים על חוסד אחד, שהוא מהלך בדרך ועומד להספלל. שר אחד עבר לידו והקדים לו שלום ולא החזיר לו שלום. והשר ממתין בסבלנות עד שיגמור את תפילתו. אחר כך השר פונה לחוסיד ואומר לו, ריקה, ריק שכמותך. בתוירוס חוקסי ושום הלכו ושמוי נפשך ומאוי. ובתוירוס חוקסי ונשמעת ומאוי לנפש עושיכם. אם הייתי מתיז את ראשך בסייב שביודי, מי היה תובע דמך? אף אחד. והחוסד אומר, המתן עד שאפייסך בדברים. והחוסד אומר, אם אתה היית מדבר עם המלך ושר היה פונה עליך, האם היית עונה לו? אומר השר, ודאי שלא, כשאתה עומד בפני המלך, זה לא כבוד מלכוס. אומר החוסד, ואני עמדתי לפני מלך מלכי המלוכים. הדברים התקבלו על לב השר, למרבה ההפתעה. המרשו כותב שם שהפסוק הזה עוסק ברוכניס ובכלל לא בשמירת הגוף והנפש. שני הפסוקים האלה במסכת טובס למדו חז"ל על הפסוק שמוע נפשך ומועיד פנטיש כחסד ואורם האיסור של שכסת תוירה. הפסוק השני מדבר בכלל על עבוד הזורה, על איסס הלכו פסל, ולא כדברי אותו שר נוכרי. אבל הרמב״ם בפרק יהודה א' מלכס לצח ושמירס הנפש, הרמב״ם מצטט את הפסוקים האלה כמקור לחויב של שמירס הגוף והנפש. אמנם השר שמר את הפסוקים האלה, ציטט אותם היה גוי, אבל אלה דברי חז"ל. ולפי הרמב״ם מדובר באיסור דאורייתא שנכפלה בתוירו. וחמירה סכנתא מאיסורה. והדינים האלה כתובים באורחיים קופיין חס, ביורדי הקופתת זין, חוי שמיש בו תוף חוב זין. הסימן היחיד בדלת חלק לשכנוח שהוא מפיע בשכנוח ואיננו בטור, זה חוי שמיש בו תוף חוב זין. ובכל שנה ושנה, יש תביעות של בחורים צעירים שהולכים לרחוץ בחופי רחצה בלי מציל, שיש בהם סכנה גמורה ותאונות דרכים ותאונות של טרקטרונים. ובישיבות ובכוללים אנחנו לא מספיק מזהירים ומלמדים כמה אדם צריך להיות זהיר לא להיכנס למקום סכנה. כותב הרמב״ם פרק א' מלכס מילה הלוך היוד חס, כאשר הרמב״ם מביא את הדין שלא מלים תינוק כשיש איזה צד ספק של פיקוח נפש וצריך להמתין 7 ימים
אחרי שהוא הבריא. כותב הרמב״ם, כל מצווה אפשר לקיים לאחר זמן, אבל אי אפשר להחזיר נפש ישראל שעובד לעולם. חידוש של הרמב״ם, הרמב״ם מוסיף טעם וטבלין בהלכה הפשוטה. נפש ישראל שעבד, אי אפשר לעולם להחזיר אותו. ומשפחה שאחד מבניה נהרג, לעולם חייהם לא יהיו אותו דבר, ואי אפשר להחזיר נפש ישראל לעולם. ולכן צריך להתרות ולהסיר ולדרוש ולבקש ולהתחנן. כל אותם צעירים שיוצאים בין הזמנים לחופש, כמה צריך להיות זהיר. אין דבר יותר יקר מאשר החיים. באנו לעולם לעבוד את הקדוש ברוך הוא. המרשו אומר שם בברוכס למד בייס, שהפסוק הזה מדבר על רוחניס. גם על רוחניס וגם על שמירת הגוף והנפש. ובין הזמנים גם ברוחניס יש סכנות. אנחנו חיים בדור פרוץ, והיצר נמצא בכל מקום. ברגע שנער או נערה יוצאים מבית המדרש, הם כבר חשופים לסכנות. ובין הזמן הם טונים בחובם גם סכנות רבות לטהרת הנפש ולנשמה. יוצאים מבית המדרש, הולכים לבלות, ולא תמיד ההורים יודע איפה מבלים. יש מגמה לאחרונה שבחורים עושים חבורס, נוסעים לחוץ לארץ, מתארחים בבתי מלון, ואין לך מכשול גדול מזה. וכי שכחנו שאין אפוטרופוס לארויס, לא מבין הורים או מחנכים שנותנים לנערים צעירים לטוס לחוץ לארץ, להתארח בבתי מלון בלי פיקוח, בלי שאף אחד נמצא איתם. אז הימים האלה טומנים בחובם סכנות רבות, גם לגוף, גם לנפש, גם לנשמה. וצריך להישמע ולהיזהר. ברוך השם מאידך, יש תופעה מרנינה ומדהימה ומשמחת של ישיבת בין הזמנים. בדרך כלל בין הזמנים שלו, ואני נמצא בחוץ לארץ להרבוץ הסטוירה, אבל יש אלפים שגודשים בוט הכנסייס ובוט המדרוש הסביר בין הזמנים. ישיבת בין הזמנים, אשרינו. אבל כנגד האורות תמיד יש גם צללים. אז לפני שעוזבים את הישיבות ואת בתי הספר, צריך ללמד את הצעירים ולהזהיר כמה צריך להתרחק מן הסכנה. סכנת הגוף וסכנת הנפש. ויהי רצון, מי ייתן בסייעתא דשמיא שזכות התורה תגן עלינו ולא ישמע שוד ושבר, ולא תשמע צבוכו ברחוב עושינו. כולם יחזרו לשלום, לביתם, לבתי המדרש, לבתי התוירו, בחלוף ימי בין הזמנים. ירוס נשנס קלקים דיוואנובי, צוים הרבי וצוים החמישי, צוים השבי וצוים העשירי, יהיו לבייס יהודה לסוסנו לשמחו, ולמויה דמטויבם במהרו ויומנו אמן.